שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את פרק שני הקורא את המגילה למפרע. פעמים רבות שאנחנו לומדים את הגמרא אנחנו מרגישים כיצד הכל מתחבר לנו, הכל נמשך ברצף ארוך, ולכן החלטתי היום לנסות שיעור אחר. כתבתי את הגמרא במקום לצטט ולהביא לכם את הגמרא בדפוס וילנה, לנסות ולערוך את הגמרא ולסדר לכם באופן שיהיה קצת יותר ברור. המשנה עוסקת בשאלת קריאת מגילה למפרע. מה קורה אם אני קורא את המגילה לא בסדר שלה, באופן קטוע או חלקי, אני קורא אותה בצורה אחרת או בשפה שונה? האם גם כשאני קורא אותה בצורה שמקוטעת או מהסוף להתחלה או בשפה אחרת, האם גם אז אני יוצא ידי חובה? אומרת המשנה כך: הקורא את המגילה למפרע לא יצא. קרא על פה, קרא תרגום בכל לשון, לא יצא. אבל קוראים אותה ללא הזאת בלעז, והלועז ששומע אשורית יצא. קראה סירוגים ומתנמנם יצא. היה כותבה, דורשה ומגיעה, אם כיוון ליבו יצא, ואם לאו לא יצא. הייתה כתובה בסם ובסקרה ובקומוס ובקנקנטום, על הנייר ועל הדפתרה לא יצא, עד שתהיה כתובה אשורית על הספר ובדיו. הגמרא שואלת את השאלה אחרי זה, מאיפה אנחנו יודעים שזה צריך דווקא לא לקרוא למפרע, צריך דווקא בסדר, ולומדת את זה מהפסוק, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור. ראינו מזה הימים האלה ככתבם וכזמנם, כלומר יש משמעות לאופן שבו הדברים נכתבים ובאופן הזמן, כמו שזמן אי אפשר להריץ אותו אחורה, למעט מי שיש לו מכונת זמן, פעם היה איזה סרט כזה, אי אפשר לעשות אותם אחורה. כך גם את קריאת המגילה צריך לקרוא בסדר שבו זה כתוב. מה זמנם למפרע לו? אף כתבם למפרע לא. שואלת בסדר, אוקיי, אני מבין שקריאה, כתיבה, אבל עשייה כתוב, לגלויות עושים את שני הימים האלה. לא כתוב שצריך עכשיו גם קריאת המגילה. אלא אומרת הגמרא, והימים האלה נזכרים ונעשים, יש הקשה בין זכירה לעשייה. מה עשייה למפרע לו? אף זכירה למפרע לו. ננסה לראות סיכום של הדברים הללו, שימו לב טוב. סיכום מקסים שראיתי לדברים, משתף אתכם בזה. איך אני קורא את המגילה? אומרת המשנה, אם אני קורא לו לפי סדר, לא יצא. ואם אני קורא בעל פה, לא יצא. צריך דווקא מתוך הספר. ואם הוא קרא בהפסקות או נמנם, יצא. כתב, דרש, יצא. שפה, חייב בעברית, כולם יוצאים. אבל אם הוא קורא בשפה אחרת, רק מי שמבין יצא. מגילה כשרה דווקא באשורית, דיו ועל קלף. אם היא נכתבה בלשון אחרת, או לא בדיו, או לא על קלף במחברת שלנו, בכל המקרים הללו לא יוצאים ידי חובה. עד כאן הסיכום, סיכום מאוד נחמד של העניין. תודה לכולם, סיימנו את הלימוד במשנה בדף י"ז עמוד א', נמשיך בהמשך בשאלת קריאת המגילה למפרע מול קריאת שמע למפרע. תודה.